אני רוצה להסביר. כל הרשמים שלי, שיש לי עם האישיות הדגולה הזאת, כמובן, ורשעים של נער צעיר. אני זוכר שאני הלכתי אליו לשמוע אותו, נדמה לי שלא הבנתי את כל דבריו שהוא דיבר. נדמה לי שלא הלכתי לשמוע אותו בגלל תוכנם של הדברים. הלכתי לשמוע אותו משום שהדמות שלו והאישיות שלו הקסימה אותי. אני יכול לומר שישנם דברים שהם חרוטים בי. חרוט בי למשל, שראיתי אותו מספר פעמים, אינני זוכר אפילו כמה, בכל אופן פעמים ספורות, של קידוש לבנה. ואני זוכר את ההתלהבות שלו והדבקות שלו בקידוש לבנה, אינני יכול לשכוח את זה. בכלל יש לי הרושם שכל מה שהוא עשה, הוא היה נתון בתוך תוכנם של הדברים. כל האישיות שלו, גם החיצוניות שלו, גם התנועות החיצוניות שלו, היו תמיד מושפעות, אבל לא רק מושפעות, אלא מביעות את תוכנם של הדברים. מבלי שאני אבין תמיד את תוכנם של הדברים, אבל האש שבתוך הופעתו ביטאה את תוכנם של הדברים, כך על כל פנים היה תמיד נדמה לי וגם עכשיו. הוא מצטייר בפניי עד היום כאדם שיש בו התלהבות פנימית, בהירה פנימית. שמעתי אותו פעמים ספורות מאוד, הבדלה. אני לא יכול לשכוח את זה. ומה ראיתי שם? אינני מדבר כאן על נעימות הניגון, המנגינה, או על צורת המנגינה, או צורת העשייה. הבעירה, ההתאחדות שבין עושה ההבדלה להבדלה עצמה. היה נדמה שהוא מבטא את תוכנה של ההבדלה. במיוחד אני מזכיר וזוכר, כשהוא הגיע לבין ישראל לעמים, המבדיל בין קודש לחול, בין אור לחושר, בין ישראל לעמים. הבין ישראל לעמים, עם התנועה המיוחדת שלו, עומדת בפני עיניי. אבל שוב, מה עומד בפני עיניי? החיבור, אבל לא רק חיבור, אלא כל המציאות שלו הייתה נתונה כאילו בתוך תוכן ההבדלה. כך בקידוש לבנה, כך בהבדלה, וכך גם כשהוא אמר את דרשתו. אינני זקוק להבין את דרשתו. אולי הוא דיבר שם איזה ענייני קבלה של נער, לא מבין. מי ישב שם? קבוצה של אנשים. קבוצה קטנה של אנשים, לא גדולה, סביב לשולחן. אבל הוא לא דיבר בקול גבוה, הוא דיבר בקול חלש. כמיטב זיכרוני, אבל בקול בוער, בקול מתלהט, בקול מתלהב, בקול של דבקות, דבקות בדברים, ואדם שחי, אבל לא רק חי, הכל מובע מתוך תוכו, ותוך תוכו הוא זה שמביע את הדברים. זהו הרושם. וזה מה שמשך אותי. ודבר עצום. אני גם זוכר את אותה פעם שפעם הזכרתי לכם שהלכתי למה שנקרא שירת הים. וזה היה באותו יום, נדמה לי, היה ספק אם באותה שנה הוא יבצע את מה שנקרא שירת הים, כיוון שהוא היה בבית חולים, בבית החולים ביקור חולים,
לרגל מחלה לא עלינו שהייתה לו. אבל נודע שהוא יצא מבית החולים. כך נדמה לי עכשיו שנודע אז שהוא יצא מבית החולים. ולא זו בלבד, אלא שגם יש יורת הים. כל המופע הזה יש לו מופע, אני קורא לזה מופע. לא ידענו איך זה יהיה ומאיפה יש לו כוח. אדם שבא באותם ימים לא עלינו מהתקפת לב, חוזר בבית חולים. באנו, את הקבוצה של אנשים, עמדנו, המתנו, וראינו שמן החדר הסמוך מבפנים. הרי כל הדברים האלה היו מופיעים אצלו בבית, שם, בחדר החיצון. זה היה עיקר החדר. ומן החדר הזה היו הולכים, יוצאים כמה חדרים, אחד בצד ימין, אחד בצד שמאל. מן החדר בצד שמאל, נדמה לי. הוציאו קומין קורסה שעליה ישב הרב חרל"פ זצ"ל. החזיקו את הקורסה הזאת כמה אנשים בידיהם, הוא ישב בקורסה, והם הביאו על הקורסה והושיבו, העמידו את הקורסה במקומה בראש השולחן, ואנחנו עמדנו ממול ולא ידענו מה יהיה, כמה הוא יעשה כאן. חשבנו שמישהו יתחיל לשיר את המנגינה הידועה שלו. הנה, ראש לחץ, והוא הרים את היד, הוא התחיל לומר את המנגינה, התחיל לשיר את המנגינה בשקט. הציבור תצטרף אליו, ואני זוכר שאת הקול שלו אפילו לא שמעו מרוב חולשתו. השטיימל שלו היה מונח משופל ממש עד העיניים, הוא ישב עם מראה, הייתי אומר, כאילו סובל. אבל בפסוק הראשון והשני הוא התחיל להתנועע ולנפנף בידו, ואחר כך פתאום קם מהכורסה, ואני זוכר איך שהוא קפץ, והיה נדמה לי כאילו השטיימל שלו עם התקרה מתקרבים זה לזה. וזה היה מפליא לראות. וזה מה ששווה אותנו. אותי על כל פנים. את ההתמזגות בין האיש לתוכן העניינים, לתוכן המעשים. את השקיעות שלו בתוך הדברים. שקוע. הוא מבטא, וחי, הוא מתלהב, הוא בוער. דמות כזאת אי אפשר לשכוח. אני יודע שאני אינני מדבר לא על גדלותו, שהיא בוודאי הייתה גדולה מאוד, לא על גדלותו בהלכה, לא על גדלותו בדברי מחשבה והשקפה, אבל אני מדבר על דברים שילד קטן, כמעט קטן אפשר לומר, נער, נמשך אחריהם. ואני חושב שדמות כזאת היא יחידה. והבחינות האלה בוודאי אינני מוצא להם אח ורע. זה טוב שהזיכרון שלו יהיה חקוק. אני רואה בזה איזו התמזגות של אמת בתוך האישיות, של רצינות והתלהבות, של אהבת השם, אהבת התורה, אהבת ישראל, אהבה. תוכן של אהבה זה ההתמזגות של האדם עם הדבר שהוא דבק בו, אוהב אותו. ואין ספק שכך היה רבי יעקב מיישה זכרנו לברכה, הרב חרל"פ. זה מה שאני יכול לומר.